שלום כולם, אני הפיילר, הרבה זמן לא התראינו. אני אפילו לא יודעת כמה, אבל אני יודעת שזה מעל חודש. אני קודם כל רוצה להגיד תודה לכל מי שהתקשר, כל מי שאמר כמה אתם מתגעגעות ומתגעגעים. גם אני התגעגעתי. יש זמנים שצריך להתכנס לתוך עצמך, שהם כל כך אישיים שלא היה לי יכולת בכלל לחשוף אותם. אבל אני רק יכולה להגיד שאני בתהליך של היווצרות, ובתוך התהליך הזה גם אני עוברת המון דברים עם עצמי. ולפעמים הצורך הרחמי גובר. אולי בועז היה מכיר את זה פחות, אבל ניה כאישה מכירה את זה יותר. אז כפי שהבטחתי, הנה חזרתי לקראת הסופרמון האחרון ל-2021. חגיגה של אנרגיה בשמיים. ואחד מהשינויים שאני מכניסה בתוך הווידאוים זה שקודם אני מדברת על התקופה, על הזמן, על האנרגיה, בלי אסטרולוגית, בתוך העברית. אחר כך אני מסבירה את ההיבטים האסטרולוגיים ספציפית, ככה שהווידאו מחולק בעצם לשני חלקים, ומי שלא מעוניין לשמוע את ההסברים או לא מעוניינת לשמוע את ההסברים האסטרולוגיים, יכולה לפרוש בסי, מה שנקרא. אז קודם כל התקופה הזאת שהיא מאוד מבלבלת, שהיא מאוד מעלה את השאלה הזאת של מי אני, מה באתי לעשות פה, למה אני כאן, היא תקופה שמצד אחד מערבת בתוכה את הרצון בחופש, את הרצון בהתרחבות, את הרצון בשמחה, אבל מצד שני יש איזושהי תחושה של חוסר אוויר במפרשים, כאילו הכל עומד במקום, כאילו יש איזשהו שקט, לפני הסערה, כאילו יש איזושהי תחושה שאי אפשר לחזור אל העולם שהיינו בו לפני. יש משהו שכאילו ממען לשוב ולהיות אותו העבד הנרצע למערכת הערכים והמושגים והדרישות שהיה לנו אז. כי משהו השתנה בתודעה שלנו. משהו השתנה. אנחנו עוד לא מבינים ומבינות בדיוק מה. אבל משהו שם מערער את שלוותנו. אנחנו מבינים שהעולם לא חייב להתנהל כפי שהוא התנהל קודם. שבסך הכל זה בידיים שלנו, אבל שאנחנו נאלץ לעמוד מול אנשים מאוד חזקים, שלא ירצו לזוז במקום העוצמתי שבו הם יושבים. מאבק הכי גדול בעולם הזה, בשנים הקרובות, הוא על שוויוניות. שוויוניות במשאבים, בשטחים, בזכויות. אנחנו נכנסים אל עידן, עידן הדלי, שהוא עידן של שוויוניות. עידן שבו בפירוש אנחנו נבחח שעד שהשכן שלי לא מרגיש שמח ובטוח. אני לא ארגיש שמחה ובטוחה עד שהבן אדם בצד השני של העיר לא ארגיש שמח ובטוח. אני לא ארגיש שמחה ובטוחה עד שהבן אדם בחצי השני של כדור הארץ לא ארגיש שמח ובטוח. אני לא ארגיש שמחה ובטוחה. האינטרקונקטיביות והאינטגרטיביות תלך ותגדל. אנחנו רואים את זה כבר, ורואות את זה כבר, דרך למשל העובדה שמחלחל לישראל הווריאנט ההודי. הווריאנט ההודי יכל להתפתח רק בגלל שלא כל אוכלוסיית העולם חוסנה. אנחנו מאוד ייחודים במובן הזה שישראל חוסנה ברובה. אבל כיוון שלא כל אוכלוסיית העולם חוסנה, והווריאנטים ממשיכים להשתולל, והנה מגיע ווריאנט מסוכן, יותר ומאיים על שלוותנו. אותו דבר עניים ועשירים, אותו דבר כאלה שיש להם זכויות רפואיות וכאלה שאין להם, אותו דבר כאלה שאין להם ויש להם בכל דבר אחר בחיים. הדבר הזה הולך לעצוף ולעלות כמו גלים שהולכים ומתחזקים בשנים הקרובות. להגיד לכם שזה יהיה קל, זה לא הולך להיות קל. להגיד לכם שהחלשים והחלשות ייפגעו כמו תמיד? כן.
אבל תמיד בזמנים האלה האנושות עדכנה את מערכת היחסים שלה עם מוקדי הכוח, המערכות הכלכליות, החינוכיות, הערכיות של הסיביליזציה האנושית התעדכנו, והפעם אנחנו לקראת חתיכת קפיצה. לכן כנראה שגם גלי רעד לקראתה יהיו חזקים, ומה שאנחנו צריכות וצריכים לוודא זה שלא תבוא מלחמה. דרך כלל היסטורית בזמנים האלה באה מלחמה. רק אחרי המלחמה היה יותר טוב, ואני ממש מקווה שאנחנו לא נצטרך לעבור את זה הפעם. אני מדברת על השנים הקרובות באופן כללי. ואני לא חרדה ממלחמה, ואני פועלת לשלום. פועלת לשלום קודם כל בתוכי ובחיים שלי ועם השכנים שלי, עם כל מי שאני רואה ומכירה. ושנית גם באופן פוליטי. ואני לאו דווקא מדברת על הפלסטינים, אני מדברת עלינו כעולם. כלומר, זה הרבה יותר גדול מישראל והפלסטינים. אנחנו חייבים ללמוד ביחד לחיות כעולם. וכן, אני יודעת שאני אוטופית. You might say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you will join us and the world will be as one. אז זה הרוח של התקופה, והרבה אנשים מרגישים מאוד מתוסכלים, שאין להם כוח לחזור לעבוד, שאין להם כוח לחזור לתפקד בתוך הגלגל הזה שאלה. איך קוראים להם? נו? אוגרים, אוקיי? ולהיות מבסוטים מהסיבוב, כמו שהיה קודם, לקחת את זה כמובן מאליו. פתאום יש איזושהי תובנה שאנחנו בסוג של עבדות כלכלית שכל הזמן כובלת אותנו אליה, ושאולי הזכויות שלנו חייבות להתעדכן, שאולי עצם זה ש 10% מהעולם מחזיק ב-90% מההון, וגם בתוך ה-10% האלה, 3% הראשונים מחזיקים ביותר ב-70% מההון. אולי הדבר הזה, ועד שהוא לא ישתנה, שום דבר לא ישתנה. אבל עד כאן בעצם על התקופה הזאת, והמטרה העיקרית של התקופה הזאת זה לדאוג לעצמכם. לדאוג לעצמכם שתעברו אותה בכבוד, שתעברו אותה ביושר, שתעברו אותה בבריאות, אוקיי? ושלא תחשבו שעכשיו הכל בסדר. אנחנו לא במצב רגיל, אוקיי? המצב כרגע הוא לא רגיל. יש איזושהי אשליה שלכולם טוב, ורק לנו יש איזשהו תסביך. זה לא נכון, יש המון אנשים, זה המקצוע שלי, אני מתעסקת איתו, כל היום אנשים מתקשרים אליי והם כולם אומרים אותו דבר, וזה לא רק בישראל, זה בכל העולם. כי יש לי לקוחות באוסטריה ובמקדוניה וביוון ובארצות הברית ובאנגליה, וכולם מרגישים אותו דבר, בקנדה. ואחד הדברים הראשונים שאני אומרת ללקוח כזה או לקוחה כזאת שמתקשרים אליי, זה שתדעו שאתם לא לבד, גם אני מרגישה כך. ואני כל היום מדברת עם אנשים שמרגישים ככה. בעצם זה שאתם מרגישים ככה, זה ממש אתם במקום מאוד מאוד טוב, מאוד מאוד קשוב לרוח של התקופה. והשאלות שאתם מתחבטים ומתחבטות איתם כרגע, הן לא שרירותיות. הן בעלות ערך, אם יש משהו קדוש, אז בעלות ערך קדוש. ערך שבא לקדם אותנו כאינדיבידואליות ואינדיבידואלים, ואת החברה בכלל במקום יותר טוב. עד כאן החלק על הרוח של התקופה, ועכשיו לדיבור על הסופרמון, לדיבור על החגיגה האנרגטית שמצפה לנו, על כל מה שאנחנו הולכים לעבור בשבוע הבא, ויש טרנזיטים מגניבים בשמיים, מטבעים מצד אחד, אבל כאילו גם אינטנסיביים מהצד השני. היי, משהו מאוד חשוב ששכחתי להגיד, מתחיל קורס מתחילים חדש, פרונטלי, בימי שלישי בערב, וחסר לנו שתי תלמידים, אז מי שרוצים להצטרף, מיד לפנות אליי. הקורס עדיין בהנחה מסוימת, אז זה כדאי. וגם כמובן לקריאות וייעוצים אישיים, שיעורים פרטיים, נשמח לשמוע מכם. אז בוא נדבר על יום שלישי, ה-22 לחודש יום. ראשון היה יום הארוך בשנה, כן? ועכשיו הם הולכים ובעצם מתקצרים, מתחילים להתקצר. יום שלישי השמיים נראים טוב, יש אחלה של אנרגיה, הדבר היחידי שצריך להיזהר ממנו זו הגזמה, אוקיי? לא להגזים, לא לשים
לקחת ביס אחד פחות, אוקיי? לא להגזים גם רגשית, לא להגזים גם מילולית. יום רביעי, ה-23 לחודש, יום עם אנרגיות של השמש במשולש ליופיטר, אנרגיות מאוד אופטימיות, אנרגיות שיכולות להביא הרבה ידע והתרחבות לתוך החיים, צריך להיזהר, לא להיות אופטימי מדי. ונוס תעמוד בדיוק, ונוס כוכב האהבה ממערכות היחסים, הערך העצמי תעמוד בדיוק מול פלוטו הטרנספורמטור. זה יום מאוד אינטנסיבי מבחינה רגשית, במיוחד במערכות יחסים, במיוחד אנחנו בערך העצמי שלנו יותר רגישים. צריך לשים לב, זה זמן C לשינויים וטרנספורמציות בתוך מערכות יחסים, או עם המערכת יחסים שלנו עם עצמנו, או עם כסף בחיים שלנו, עם העבודה שלנו. לכן, אם אנחנו לא רוצים לנענע את הספינה, שימו לב. ואז ה-24 לחודש, יום חמישי, הוא השיא האנרגטי של החודש ושל הרבה זמן עם סופרמון בגדי מטורף בשמיים, האחרון לשנת 2021, שסוג של אומר מה שזרעתם, זה מה שאתם קוצרים, מתוקים שלי, כדי לא עושה הנחות לאף אחד. בזמן הזה בשמיים קורים הרבה מאוד דברים יפים, הרבה מאוד דברים שבכלל מדברים על זה ש... הסתכלות על המציאות כרגע, על הכחות של הדברים, כפי שזה נקרא בזן בודהיזם יפני, ה-so-ness of things, הם ככה, they are so. דווקא ההיווכחות הזאת, באיפה אנחנו נמצאות או נמצאים כרגע, יש בה ערך, יש בה ערך שמאפשר לנו להתחיל ולטפח את הגינה הזאת סביבנו, לחזור מהפנטזיות שלנו, לחזור מההשתבללות שלנו בתוך עצמנו, ולצאת החוצה ולנטוע משהו ירוק ומלב לב בחיים שלנו, של כולנו. יש הרבה כוכבים שעוזרים לנו. שבתאי עומד במשושה לחירון, גם השמש במשולש ליופיטר עושה את זה. והאנרגיה לאחר מכן בשמיים ביום שישי וביום שבת, היא אנרגיה חזקה, אבל אנרגיה טובה, היא שוב אנרגיה שמבחינת מערכות יחסים יכולה להיות מאוד אינטנסיבית, אבל לאו דווקא רעה, יכולה להיות מינית, יכולה להיות מעניינת, יכולה להיות פסיכולוגית. הסופרמון הזה הוא זמן לחגוג אנרגטית, כלומר, לנסות לבסט את עצמנו ולהיות יותר שקטים בזמן הזה, זה לאו דווקא מה שילך, יש לו המון המון אנרגיות. אז לבחור לעשות איזושהי פעילות כיפית, אולי פעילות בטבע, אולי זה טקס, אולי זה ארוחה, אולי להזמין חברים, זה גם טוב לערב הזה, וגם לשישי וגם לשבת. ויום ראשון, 27 לחודש, יום יותר קשה, יום שצריך לשים לב בו לאנרגיות, לשים לב בו משפיטה, לשים לב בו מעצבים, לשים לב מקוצר רוח. לעומת זה יום שני הרבה יותר קליל, ה-28 לחודש, וכך גם יום שלישי. ימים בסך הכל הרבה יותר קלים, הרבה יותר נעימים. אנחנו עוברים טלטלה אנרגטית עכשיו. עוברות טלטלה אנרגטית, וכל הזמן תקנת את עצמי. תנו לעצמכם לנוח, תפלו בעצמכם טוב, אוקיי? ותחגגו את זה שאתם פה, תאמינו שאתם לא פה סתם. תאמינו שהספקות שלכם בעלי ערך, כפי שאמרתי, קדוש. כניה פיילר, שיהיה לנו שבוע מצוין, להתראות.